שיעור 13. שלום וברכה, אנחנו ממשיכים שוב בלימודנו בספר ברית שלום, השולחן ערוך לבני נוח. התחלנו לדבר בפרק חמישי, בהלכת ט', על דיני הפסקת חיים, המתת חסד וכדומה. רוצה לציין שהשאלות האלה הן שאלות אקטואליות. אנחנו קיבלנו שאלות בתקופת הקורונה על הוראות שקיבלו אחים, אחיות, מרופאים, לנתק מכשירים מחולים בבתי חולים, בניגוד להלכה אוסרת לעשות את זה, והשאלה האם היה מותר, והסיכון היה פיטורין מהעבודה, כלומר אדם היה, אם הוא היה מסרב, היה מפסיד את העבודה שלו. התייעצנו עם כמה מגדולי ישראל, והתשובה הייתה שבמקרה כזה, כיוון שמדובר בגרמה, לא בפעולה ישירה, ויש סכנה של פיטורי העבודה, ובכל מקרה מישהו אחר יעשה את זה, וגם בדיני בני נוח יש כמה ספקות בנושא הזה, שיהיה מותר לצערנו. אבל אנחנו גם צריכים להתחשב בפרנסה של בני האדם. אגב, אני רוצה להזכיר שבשיעור הקודם דיברתי על כך ששרת הבריאות של צרפת הורתה להפסיק להזין חולה, ובאמת הוא מת ברעב. והנחת היסוד שעמדה בבסיס ההחלטה הזאת, האומללה, היה שהחיים מוגדרים כמכלול של אפשרות של הנאה. אבל ברגע שההנאות האלה נטלות מן האדם, זה כבר לא חיים. וגם הייתה גם תוספת, הסבירה שרת הבריאות, שאם אנחנו לא נאמר כך, נצטרך להרער על החוק המתיר הפלות. אתם רואים איך שהידרדרות אחת גוררת בעקבותיה הידרדרות אחרת. טוב, אנחנו עכשיו עוברים להלכה י'. התחלנו לדבר על זה. נטילת איברים מאדם מת, אחרי הפסקת פעילות הלב או מוות מוחי, לשם השתלה מותרת ואף רצויה, כי אנחנו רוצים להציל חיים, והצלת חיים זה דבר רצוי. אמנם לא מחויב על פי דיני בני נוח, אבל רצוי מאוד להציל את החיים של חברו. ומובן שאם הלב יפסיק לפעול, הוא כבר לא טוב להשתלה. אבל יש חלקים אחרים של גוף האדם שבהחלט יכולים להיות מושתלים. עכשיו, מה עם תרומת איבר מאדם בריא שאינה מסכנת את התורם? כגון השתלת כליה. מותרת ואף רצויה. צריך לומר שבמדינת ישראל, ברוך השם, אנחנו המדינה המצטיינת בתחום הזה. רבים רבים מבני ישראל תורמים כליות שלהם, כליה אחת למי שיש לו שתיים כמובן, ומצילים חיים. הדבר הזה הוא קידוש השם גדול וראוי לחיקוי בעולם כולו. עכשיו, שמה תאמרו, אם אסור להרוג, אז אולי גם אסור לגרום בספק. כלומר, אולי אם אני אטפל, אני רופא ואני אטפל במישהו, אולי אני אגרום למותו, אז אולי כדאי, שב ואל תעשה עדיף, להימנע מטיפול. על זה נאמר, מותר לרופא לנתח אדם גם אם יש בכך סיכון, על מנת להציל את חייו. זה מה שנאמר בתורה, ורפו ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא. מה זה הרשות הזאת? למה צריך רשות? כי לפעמים הרפואה גם מסכנת את המטופל, ולכן היה צריך היתר מיוחד של התורה לרופא לרפא. אני רק רוצה לציין בהקשר הזה שיש כמה מגדולי ישראל, רבינו אברהם מבן עזרא בין היתר, שדיבר על כך שוורפא ירפא זה היתר מפוקפק. כי אדם צריך קודם כל מצב של מחלה לפנות לקדוש ברוך הוא, כי הוא הרופא. אחרי שאדם התפלל, אז הוא גם פונה אל רופא בשר ודם ומבקש מהקדוש ברוך הוא שאותו רופא יהיה שליח נאמן. ההורג בשוגג, כלומר שהרג מתוך רשלנות. על מה מדובר? למשל, אדם נסע ברכב עם בלמים שחוקים. אדם הלך לכרות עצים ביער והשתמש בגרזן, והגרזן לא היה מחובר היטב. ועל ידי כך נהרג אדם אחר. זאת לא הייתה כוונתו של האדם, אבל זה מה שהוא גרם. וזה נגרם על ידי רשלנותו, כן? שהוא יכול היה לבדוק את הבלמים, יכול היה לבדוק את הגרזן. אז זה נקרא רוצח בשוגג. מה קורה לאדם כזה? פטור מעונש מוות.
אך, אז זה, זה, יש לנו בדיני התורה, מה שנקרא דיני ערי מקלט. שאדם הרוצח בשוגג, אז אי אפשר להישאר אדיש לדבר הזה, הוא חייב לגלות מעירו, הוא חייב לעבור לעיר אחרת, בימינו הדין הזה לא קיים. אבל מזה אנחנו יכולים ללמוד בכל זאת, שאדם שרצח בשוגג לא יתייחס אל זה בשוויון נפש, אלא אולי אפילו יעבור לעיר אחרת, או יעשה איזשהו חשבון נפש, יתרום לחברה, וכדומה מהדברים האלה, כי זה לא פשוט. לא מדובר על אדם שהרג באונס מוחלט. למשל, אם הפילו אדם על אדם אחר, על תינוק, ואז אותו אדם לא יכול היה להתנגד. הפילו אותו על תינוק, התינוק לצערנו מת, במקרה כזה זה אפילו לא נקרא שוגג, זה נקרא אונס גמור. אבל פה אני מדבר על דברים שנעשים מתוך רשלנות. אדם לא יכול להתייחס לזה בשוויון נפש, הוא צריך לעשות משהו שיתקן את רשלנותו. אך אם סבר שרציחה מותרת, חייב. כלומר, על מה מדובר? אדם שרצח את חברו, וחשב שאין איסור לרצוח. דבר כזה לא מתקבל. אצל בני נוח אנחנו לא נקבל את הטענה הזאת. אדם כזה יהיה חייב מיטה על רציחתו, כי זה חלק מן המוסר הטבעי הבסיסי. עכשיו כאן אנחנו עוברים לשאלה שבאמת היא שאלה משמעותית עבור הרבה מאוד בני אדם, עבור מיליוני בני אדם. מה עם מלחמות? מדינות נלחמות זו בזו. האם מותר למדינה לצאת למלחמה? השאלה הזאת, אנחנו נדון בה בדיני מדינה. כלומר, יש הלכות המיוחדות למקבלי ההחלטות, מלכים, ראשי מדינות, שרי ביטחון, ראשי משטרה. כן? האם מותר לצאת למלחמה? זאת סוגיה אחת, שאנחנו לא נדון בה עכשיו. אבל יש סוגיה אחרת. האם לי מותר להיות חייל? של אותה מדינה שיצאה למלחמה. ואף על פי שלגבי עצם ההחלטה לצאת למלחמה, נחלקו בזה גדולי ישראל, כפי שאנחנו עתידים לראות, לגבי ההשתתפות של החייל במלחמה, אין סיבה לאסור. מותר לי להיות חייל במדינה שעושה מלחמה, וזה מה שכתוב כאן, מותר להשתתף במלחמה כחייל של המדינה, וכאן המקור שהבאתי הוא העמק דבר לנציב מוולוז'ין על בראשית תתה. הוא אומר, כתוב בתורה, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם, אומר, מיד איש אחיו אדרוש את נפש האדם. כלומר, אדם שהרג את אחיו, אז אני אדרוש מאמו. מה זה איש אחיו? אומר הנציב, בשעה שנוהגת אחווה בין בני אדם. אבל במלחמה אין אחווה. כי כך נוסד העולם שיש מלחמות. באמת, הנביאים שלנו דיברו על כך שיבוא יום שלא יישא גוי אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה. אבל בינתיים יש מלחמות. אנחנו רואים גם בדברי הנביאים שכאשר הם נותנים דברי מוסר למלכים שיוצאים למלחמה, מדובר תמיד כשהמלחמה לא צודקת. לכבוש מדינה אחרת. מי ביקש ממך להקים אימפריה? כן? או כמו שהתורה אומרת, אל תצר את מואב, לא צריך להילחם בשכנים. אבל יש מלחמות של מותרות, מלחמות הגנה, מלחמות רשות מסוימות, שאנחנו נצטרך לדון עליהן. אבל בכל מקרה, דרכו של עולם שיש מלחמה, ולכן מותר לי לצאת למלחמה, ואף להרוג, אינני עבריין על כך. עכשיו פה דיברנו על כך שאסור להתאבד, אבל כאן יש לנו חריג. הלכה י' ד'. מותר לחייל שעומד ליפול בשבי, הוא יודע שעוד מעט יתפסו אותו, מותר לו להמית את עצמו אם חושש שיתעללו בו שוביו. כלומר, השובים, אלה שיקחו אותו בשבי, עלולים להתעלל בו, לענות אותו כדי שיגלה סודות צבאיים, או סתם כי מדובר באנשים מחזריים, אז מותר במקרה כזה להתאבד, כפי שמצאנו אצל שאול מלך ישראל, שאף הוא ביקש שיהרגו אותו בשעה שהוא ראה שהפלישתים עומדים לתפוס אותו חי, כשהוא כבר היה פצוע. בן נוח, אני קורא כאן הלכת את זין, לא סע, הלכת את וב. מי שאימו עליו, שאם לא יהרוג, יהרגוהו. כן, זה דבר מאוד מעניין.
יש לנו בהלכה היהודית, ההלכה הנוגעת ליהודים, שיש מצבים שיהודי חייב למסור את הנפש ולא לעבור עבירה. מדובר על שלוש עבירות בעיקר, יהודי שרוצים לחייב אותו לעבוד עבודת אלילים, או להרוג את הנפש, או לגלות עריות. במקרה כזה יהודי צריך להעדיף למות ולא לעבור את העבירה. הדין הזה נאמר דווקא ביהודים, לא נאמר בבני נוח. בבני נוח שחייבו אותו לעבוד עבודה זרה, מותר לו לעבוד עבודה זרה, וכמו כן גם אם חייבו אותו לגלות עריות יהיה זה מותר, אם זה מדובר בסכנת מוות. אבל לגבי הריגת חברו, אמנם נחלקו בזה הפוסקים, אבל הסברה הדומיננטית היא שאינני רשאי להרוג אדם אחר כדי להציל את חיי. כי מי אמר שדמי אדום יותר משל חברי? ולכן כאן ההלכה ברורה, מי שאימו עליו שאם לא יהרוג יהרגו, אינו רשאי להרוג, אף אם משום כך יהרגו הוא. עד כאן להיום, שלום.